ואם הרבו לפשוע, אדם כבר עבריין, עובר עבירות שנים, עשרות שנים, הרבה לפשוע ולמרוד, גם עשה במרד ובמעל, ביודעין ובמזיד, לעיני כולם. ובגד בוגדים בגדו. בגידה אצלנו זה דבר קשה מאוד, אם מישהו בוגד בך, וגם בגד בוגדים בגדו. לא סגר בעדם דלתי תשובה, שנאמר על ידי ישעיה הנביא, שובו, הנביא פונה אלינו בשם השם, שובו לאשר העמיקו שרה. מה זה העמיקו שרה? העמיקו במחשבותם עצות איך לסור מעבודת השם. אפילו אלה שבנו כל מיני תילי תילים של כל מיני מחשבות איך לסור מעל השם עם הצדקות ועם כל מיני דברים, אומר גם לכאלה שהשם יודע בדיוק מה הם חושבים, אומר להם שובו לאשר העמיקו שרה. ונאמר בירמיה, שובו בנים שובבים, זה בנים מורדים, שובו בנים שובבים, ארפה משובותיכם. הדבר היחידי שיכול לרפא את האדם זה התשובה. בלי התשובה, אוי ואבוי, מה יהיה גורלו של האדם? אנחנו נשמע אם נספיק. והוזהרנו על התשובה בכמה מקומות בתורה, והתבאר כי התשובה מקובלת גם כי ישוב החוטא מרוב צרותיו. תשב אנוש עד דקה ותאמר שובו בני אדם. זאת אומרת, אפילו אדם מגיע כבר קרוב למוות, לדכדוכה של הנפש, זהו קרוב למוות, השם פונה אליו ואומר שובו. תשב אנוש עד דקה ותאמר שובו. כל המטרה של המחלות, הצרות בייסורים, זה לקרב את האדם אל השם. שיתבונן מי המכה אותו, על מה מכה אותו. יש סיבה, תבדוק. אם הוא ישוב בתשובה, יסיר מעליו את המכה. אז גם אם אדם חוזר בתשובה בגלל רוב הצרות, הוא מקובל אצל הקדוש ברוך הוא. וכל שכן אם אדם זוכה לשוב בתשובה מיראת השם, מאהבת השם, הוא החליט שהוא לא רוצה להיות יותר כפוי טובה על כל הטובות שהשם מטיב לו, הוא רוצה לחזור בתשובה, גמרנו. ודאי שהיא מקובלת לאין שיעור ואין ערוך.